ערב טוב לכל היושבים בסוכות וגם מי שמצליח לצפות בנו בחדרו. על רקע הצילום של הפשושים אנחנו מתחילים את חידון הטלוויזיה שלנו לחג הסוכות. אנחנו ננצל את הפתיחה הזאת קודם כל על מנת להתנצל. את החידון צילמנו ללא עריכה, וכמובן שיש בו כמה ליקויים טכניים, ואנחנו מאוד מקווים ובטוחים שתסלחו לנו עליהם, כי לא הספקנו לערוך את זה. לפני שיצאנו לצלם, ראינו את הילדים החמודים וצילמנו אותם. הם נורא אוהבים להצטלם והם שמחים לעניין הזה. לכבוד חג הסוכות נעזרנו בבאבי, אשר בצורה מאולתרת הכין לנו חידון, ואנחנו יצאנו לשטח, לסביבה הקרובה לקיבוץ נחשון, וזה רמז. מדי פעם צילמנו אתר בצילום מקרוב, ובכל אתר כזה אנחנו נשאל שאלה, ואתם בסוכות תצטרכו לענות על השאלה, ויש לכם מספרי טלפון שאליהם אתם יכולים לחייג על מנת לתת לנו את התשובה. לאחר שנקבל את התשובות אנחנו גם נקרין את התשובה כפי שצילמנו אותה בשטח. אנחנו נראה לכם את האזור הקרוב לאתר וניתן הסבר קצר לגבי מה שאתם רואים. כרגע אנחנו עדיין רואים קבוצה נוספת של ילדים שמשתעשעים, שעושים חיים. נאלצנו גם את פס הקול להקליט אחר כך באולפן, כי ההקלטה בחוץ לא נשמעה טוב בגלל עוצמת הרוח, שעדיין לא הצלחנו להתגבר על הבעיה הזאת. בכל אופן, כרגע אנחנו רואים את הילדים עדיין משתעשעים. הכנו כבר את כל הציוד על מנת לצאת לדרך. בבי, אתה מוכן? כן, ודאי ודאי. יחד עם שושנה. עם שושנה דמרי. אוקיי, שמעתם ברקע את שושנה דמרי, ועכשיו הילדים יגמרו את המשחק שלהם, ואנחנו יוצאים לדרך. ויצאנו לדרך, ואנחנו מגיעים לאתר הראשון, שהוא אתר תצפית כדי לאתר את הסביבה. אנחנו רואים את משטרת משמר איילון, ומי שבקיבוץ נחשון מאבד את הצפון, יש לו אפשרות טובה למצוא אותו מחדש על ידי זה שיפנה את מבטו אל המשטרה, וזהו הצפון. ובלילה אפשר לראות את הנורה האדומה שדולקת שם, ובאמצעות זה לדעת איפה הצפון. ונעזוב את משטרת משמר איילון ונתחיל לנוע על פני עמק איילון. אנחנו רואים את הדרך הלבנה שהייתה פעם דרך הפטרולים, ומעבר לעמק נגלה אלינו מרחוק קיבוץ שעלבים. ננסה להסתכל אליו קצת יותר מקרוב, ובאמת אנחנו מצליחים להבחין יותר טוב בבתי קיבוץ שעלבים. אנחנו ממשיכים בתנועה על פני עמק איילון הנהדר, כאשר כמובן האתר הבא שאנחנו נגלה במרחק יהיה משטרת לטרון. והנה אנחנו רואים במשטרת לטרון כל העבודות שנעשות שם היום על מנת לשחזר וליצור אתר הנצחה לשריון, וכמובן בונים שם גם תחנת דלק, ואולי תהיה שם בעתיד הקרוב גם כפריה. וליד המשטרה אנחנו רואים את המנזר, שכמובן נדיר ביופיו, ואנחנו נהנים תמיד מחדש לראות אותו. כאן ניסינו להתגבר על איזה בעיה טכנית, מסתבר שעשינו משהו הרבה יותר גרוע. אז בואו נעזוב את זה ונחזור לצילום רגיל ונראה הרבה יותר טוב. עברנו ככה על פני נווה שלום ונזכרנו שבעצם באופק היותר רחוק
אפשר לראות גם את המסרק של בית מאיר, והחלטנו לחזור לשם ואולי לזהות אותו. הנה אתם מזהים מרחוק מרחוק מה שהיה ידוע בפסגה כמסרק, ועוד פעם הבעיה הטכנית, אבל היא נפטרה מהר מאוד, ובאזור הקרוב אלינו אנחנו רואים את הכותנה שלנו ואת נווה שלום קצת יותר מרחוק, ואנחנו נמשיך בסיורנו. אנחנו רוצים לעשות הקפה שלמה, ורואים את בתי קיבוץ נחשון שאנחנו כל כך מכירים, והכותנה. אנחנו ממשיכים בתנועה, ומעבר לחורשות הקרובות אלינו קצת יותר במרחק ומעבר לכותנה מתגלה לעינינו כמובן מושב בקוע. הנה המושב קצת יותר מקרוב, זהו בקוע. נעזוב אותו ונמשיך הלאה, והיעד הבא שלנו כמובן שייך מוסא, שמלווה אותנו כל הזמן, ולפניו העמק הנעלם, כאשר נחלוף גם על פניו, ואנחנו עומדים לקראת השלמת הסקירה מסביבנו סיבוב מלא, כאשר אנחנו עוד פעם נחצה את הדרך הלבנה וחזרנו למשטרת משמר איילון, ששם התחלנו את הסיבוב שלנו, ומפה אנחנו עוברים לאתר של השאלה הראשונה. זה האתר הראשון שאנחנו מצלמים במבט מקרוב, קשה לכם אולי לזהות. השאלה היא, מה אנחנו רואים, איפה נמצא האתר הזה ומה שמו? מי שיודע את התשובה יתקשר אלינו, ואנחנו ניתן עוד קצת הזדמנות לראות, אולי ניתן מבט קצת יותר, מי שעדיין לא זיהה, ואולי עוד קצת, ואתם יכולים להתקשר אלינו במשך הזמן. ועד כאן השאלה. טוב, מי שעדיין לא זיהה, אולי ניתן רמז נוסף. נזכיר שהתחרות היא בין הסוכות ולא אישית. כמובן, אתם צריכים בתוך הסוכה לאסוף את התשובה, ומשם להתקשר אלינו ולתת לנו את התשובה. אוקיי, מבט נוסף. אנחנו נמצאים כרגע באתר דיר אירובן, חורבה ביזנטית, הנמצאת כקילומטר 800 עד 1000 מטר צפון מערבית לקיבוץ נחשון. אנחנו רואים באתר בור מים מדופן באבני גזית, ונמצאו באתר גם שרידים מהתקופה האומאית. פירוש השם, מנזר הנזירים. הבור מכונה בשפת המקומיים כבור התאנה. לפנינו אנחנו רואים גם את הלול המבוקר של נחשון. לגבי האתר הזה, השאלה היא מהם שמותיו של המקום ובאיזה תקופה הייתה לו החשיבות הרבה יותר ולמה הוא שימש באותה תקופה. עכשיו ננסה, במשך הזמן אתם יכולים להתחיל כבר לענות על השאלה, ואנחנו נמשיך וניתן לכם קצת יותר אפשרות לראות מהסביבה הקרובה, ואז מי שעדיין לא זיהה את האתר ייתכן שיוכל לזהות אותו עכשיו. הנה אנחנו נזוז קצת לפה. אני מקווה שעד עכשיו
כבר זיהו את האתר, ואם לא, אנחנו נלך קדימה וננסה לראות מה מתגלה לנו כאשר אנחנו צופים מהאתר לכיוון סביבתו הקרובה. ומי שעדיין לא זיהה, אני כמעט נפלתי פה. זה הנוף היפה שאנחנו רואים. בואו נראה מה אנחנו רואים. נתקרב, נתקרב, נתקרב. זהו. אז לפי זה בטוח זיהיתם עד עכשיו. עד כאן. אנחנו נמצאים כרגע על גבעת שייח מוסא או מצפה בקוע. שייח מוסא או מצפה בקוע הוא המקום הגבוה באזור, גבוה 260 מטר. בגלל נתון טופוגרפי זה, שימשה גבעה זו כעמדה קדמית וכבסיס ארטילרי בכל הקרבות על פריצת הדרך לירושלים, ממבצע נחשון ועד אחרון קרבות לטרון. בהגיענו למקום מצאנו על נקודת הטריג פתקה מעניינת מאוד של חוליה 15 שהגיעה בשלום לנוצדיק 2 במסע הניווטים שלה ב-15.9.88. בדרך לצלם את האתר הבא נתקלנו באיזשהו צמח, החלטנו לצלם אותו מקרוב קרוב ולשאול אתכם אם אתם מזהים אותו. מי שיזהה אותו כמובן יקבל גם על זה נקודות. אני מקווה שהצלחתם לזהות. אני חושב זה לא היה קשה מדי. כמובן שהצמח הוא צלף קוצני. והאתר הבא שהגענו אליו, לפי הצילום הזה מקרוב, קשה מאוד לזהות מה זה. והשאלה היא, מה אנחנו רואים בתמונה, ומה שם המקום, והיכן הוא נמצא. כרגע אתם רואים גם את הצל שלנו וקצת יותר מהאתר, ואני מקווה שיש לכם מספיק רמזים. מי שיודע את התשובה בסוכות, נא להתקשר אלינו ולתת לנו את התשובה הנכונה. אנחנו רואים את באר בקוע הבנויה אבני גזית. הבאר ממוקמת כ-600 מטר צפונית למושב בקוע, בוודיון הנשפח לנחל סורק. לפנינו מושב בקוע. הבאר יושבת גם על צומת הדרכים המובילה ליישוב בקוע שלפנינו, ובתוך החורשות של הסביבה, וכן ליישוב החדש כרמי יוסף. כן, ליד באר בקוע פתאום ראינו משהו שחשבנו שאולי נשאל אתכם ותעזרו לנו לזהות מה זה. בתצלום מקרוב זה די מסובך. יכול להיות שאחר כך בתצלום מרחוק תזהו את זה הרבה יותר טוב. בתצלום מרחוק אתם בוודאי מזהים יותר טוב את העץ הזה, והעץ נמצא ליד באר בקוע. ומזווית שונה אנחנו רואים את הבאר ועל ידה העץ שהוא שזף השיח. והגענו לאתר הבא,
צילום מקרוב של משהו שיהיה לכם אולי קשה לזהות. והשאלה כמעט השגרתית שלנו, מה אנחנו רואים בתמונה ומיקומו של האתר הזה. אנחנו ננסה להראות לכם קצת יותר. עד כאן החלק הראשון של השאלה. ואם עד עכשיו לא זיהו, אנחנו ניתן עוד איזשהו רמז, אנחנו רואים כבר קצת יותר, ונתחיל לעלות למעלה, ואני כבר בטוח שרובכם יודעים מה זה. עכשיו אולי עדיין אינכם יודעים מהו המיקום. בכל אופן, נעלה למעלה וננסה לא ליפול פנימה, די מפחיד. וכשאנחנו מציצים פנימה, אנחנו רואים בפנים, מה יש? יש מים. ושיגעון של תמונה, איזה יופי. עד כאן סוף השאלה. בור המים היפיפה הזה שאנו נמצאים לידו הוא אחד המקומות האהובים עליי בסביבת נחשון. לבור אין שם והוא גם לא מסומן על המפה, אבל בכל אופן מי שרוצה להגיע אליו יכול להגיע גם עם רכב. פה אתם רואים אותי יושב על שפת הבור. מי שמגיע ביום קיץ אחרי הליכה בהחלט יכול לקחת שם איזה בקבוק או איזה פח ולשאוב מים ולרענן את עצמו ואפילו לקנח בעונת הפרי וליהנות מפירות העצים שמסביבו. רגע, מים טובים לשתייה? בעידן הפוליו לא הייתי כל כך ממליץ לשתות את המים, אבל בהחלט אפשר לשטוף את הגוף, את הפרצוף ולהתרענן. זה באר נובעת או מי גשמים? זאת באר ממי גשמים, חצובה בסלע גיר, והיא ממוקמת ממש מצפון לחירבת דיר מוחסין, מי שמכיר, וכ-2,000 מטר מערבית לקיבוץ נחשון. אפשר להגיע ברכב כפי שאתם רואים, יש דרך טובה גם לרכב רגיל, פרטי, בצורה נוחה. נראה אתכם מזהים את מה שכרגע אתם רואים בתמונה. אני מניח שזה לא צריך להיות מסובך מדי. מי שעדיין לא זיהה, זהו עץ תות שנמצא באזור הבור שראינו מקודם. והנה אתם רואים גם את בבי מנסה להתעמק בהמשך החידון. ראינו פרח יפהפה בדרך בצילום מקרוב, אל תטעו, הוא פרח די קטן, ומי שיודע יתקשר אלינו. ובינתיים אנחנו ניתן שאלה על האתר הבא שאתם כבר רואים אותו בתמונה. ועוד פעם, מהו האתר הזה ומהו מיקומו? וניתן לכם מבט קצת יותר מגדול. כן, יכול להיות שזיהיתם. ומי שלא זיהה עד עכשיו יכול לזהות. ועד כאן זהו שלב השאלה. ורמז נוסף למי שעדיין לא הצליח. הגענו לקבר שייח' עלי ג'דיר
שאתם רואים לפניכם, חירבת גדר. הקבר נמצא סמוך לכניסה לנווה שלום מכביש לטרון. הוא נמצא גם בסמוך לפינת הגדר הדרום הערבית של מחנה העצורים ב' שהיה ממוקם ליד הקבר. הוא גם שימש כקו התחלה של מבצע בינון א' לכיבוש לטרון, שהיה כישלון רב מאוד. למטרת המבצע הוקמה חטיבה 7. בקרב זה נפלו 72 הרוגים, 140 פצועים ו6 שבויים. תגיד לי, ובדרך מהבור אתה הזכרת את דיר מוחסן. מה זה בדיוק דיר מוחסן? טוב, אני מניח שרוב הצופים מכירים את דיר מוחסן. חיר בדיר מוחסן ממוקמת כ-500 מטר מזרחית לבקוע. במבצע נחשון נכבש הכפר בקו קשה ועבר מיד ליד. הכוח שכבש היה מורכב מחיילי גבעתי ואלכסנדרוני, שיחד עם הפלמ"ח היוו חטיבה שיועדה למטרת מבצע נחשון לשחרור הדרך לירושלים. לאחר תפיסת דיר מוחסן על ידי כוחותינו, החליטו הבריטים להחזיק בכפר כוח אבטחה בגלל חשיבות הציר שאמור לשמש לפינוי הכוחות הבריטים מגב ההר. בוא נעצור, עצור, עצור, בבי, רק רגע. עכשיו אנחנו רואים את דרך הכניסה לנווה שלום ואת המכונית, וכמובן הפעם מפעם. זה היה משהו ככה בשביל החבר'ה לפני שאנחנו עוברים לאתר הבא. אני מקווה שאתם מצליחים לזהות משהו במרחק, ומי שמזהה כמובן למהר להתקשר אלינו ולומר לנו מהו הדבר הזה ולמה הוא שייך. עד כאן שאלה. מי שעדיין לא הצליח לזהות מרחוק, אולי עכשיו יזהה. יש לכם הזדמנות להתקשר אלינו ולומר מהו המקום הזה ומה הוא שייך. הערובה הזאת שלפניכם היא השריד האחרון למחנה מעצר לטרון ב' שהוקם בשנים 1941-42 על שטח של כ-200 דונם, והיה נתון לפיקוח של המשטרה הבריטית, בעוד שמחנה א' היה נתון תחת פיקוח הצבא הבריטי. כאן נכלו במשך 6 שנות קיומו אלפי עצירים מנהליים. המחנה היה מורכב ממספר מחנות שהיו מגודרים בגידור פנימי. המחנה היה שמור על ידי זקיפים וכלבים, ולמרות כל אמצעי הביטחון הצליחו 20 אנשי לחי לברוח בלילה שבין ה-31 לעשירי והראשון ל-11 שנת 1943, זאת לאחר שחפרו מנהרה באורך של 76 מטר לכיוון כביש לטרון. ב-29.6.1946, בשבת השחורה, הובאו ללטרון אלפי עצירים, רובה של הנהגת היישוב. רובם שוחררו לאחר כ-4 חודשים, ובראשית 1948 חוסל מחנה המעצר ויושביו הועברו למחנה העתלית. כרגע אנחנו נמצאים בין ניחוחות הפרדסים הסובבים את השריד האחרון שנותר למחנה היסטורי זה, מחנה מעצר לטרון ב'. צמחייה הזאת, צמחיית הנחלים הנפלאה הזאת, נמצאת ליד גישרון. מי שכבר מזהה את האתר יכול להתקשר אלינו. אתם שומעים בטח ברקע גם את המשפחה שמטיילת פה. והנה הגשר. והשאלה היא, מה הדרך הזאת? מה שם הדרך? ולמה היא קשורה? לאיזה אירועים? ברקע אתם רואים את בבי, את המכונית וגם שלט. נתקרב אליו קצת. אבל נשתדל לא, שלא תוכלו להבחין מה כתוב בשלט, אבל זה יעזור לכם בזיהוי האתר.
עד כאן השאלה. טוב, בבי, אנחנו רואים פה דרך שנמצאת ליד צומת, ובאמת ספר לנו מה זה הדרכים האלה פה. אכן, אנו כרגע ממש גם בתמונה נמצאים בצומת דרכים, דרך בורמה ודרך האיילות שממש לפנינו. דרך בורמה היא דרך שבע על שם חטיבה שבע שפרצה את הדרך. ואילו דרך האיילות הנקראת גם דרך גבעתי, על שם חטיבת גבעתי שדרך זו הייתה בתחום אחריותה. דרך האיילות מתחברת לדרך בורמה ותחילתה בכביש הישן לירושלים כ-1,200 מטר ממזרח לביר חילו. היא אפשרה לכוחותינו במלחמת השחרור לעקוף את הכפר הערבי דיר איוב ששלט על הכביש לירושלים. בנקודה זו גם היו כוחותינו נערכים להגנת האזור בזמן מעבר שיירות בדרך בורמה. הכוחות עלו על המשלטים שבחירבת חתולה וחירבת דיר סלאם ששלטו על מוצא דרך בורמה ליד שער הגיא. וכן חסימה על דרך חיילות מתקיפה מכיוון לטרון. כאן אנחנו רואים את המשך דרך חיילות לכיוון דרך בורמה, לכיוון כביש שער הגיא. אגב, השם איילות היה כינויים בקשר של משוייני גבעתי, ומכאן שם הדרך. ומכאן נעבור לאתר הבא. השאלה לגבי האתר הזה, מי מצליח לזהות? קודם כל, מה אנחנו רואים? ואיפה הוא נמצא? מה שמו כמובן? למה הוא קשור? אנחנו בעין מסילה או עין עד דובן, בור מים שממוקם על דרך בורמה. בשלבים הראשונים, כשהדרך עדיין לא הייתה מוכשרת כולה, המתינו המסעיות מירושלים למטען שהובא רגלי עד לעין מסילה. ובהזדמנות זאת, שאנחנו בעין מסילה, יש לנו באזור צמחייה עשירה ומגוונת, וכמובן שקשורה גם לחג הסוכות. הנה אנחנו רואים לפנינו את החרוב, לידו ממש נמצא מי יודע מה זה. נכון, זאת היא הערבה שגם היא קשורה לחג הסוכות. והנה ממש לידינו אנחנו נראה גם את עץ התאנה. גם היא יש לה איזשהו קשר לחג הסוכות. כל זה נמצא באזור היפה של עין מסילה. ויש פה איזה צמח שאני אשתדל להתמקד עליו. מי שיודע מהו הצמח הזה, יתקשר. זיהיתם? אוקיי, נצא עוד פעם, נעיף עוד פעם מבט על עין מסילה ולאתר הבא. שכחנו להגיד את התשובה. ובכן, הצמח הזה זה הטיון דביק. ועכשיו באמת אנחנו יכולים להמשיך לאתר הבא. בדרכנו לאתר הבא נתקלנו בחבורת התיירים הזאת. אני מקווה שאתם יכולים לשמוע אותם שרים.
והשאלה שאנחנו שואלים עכשיו זה מה אנחנו רואים. כנראה אתם לא כל כך מזהים מה זה, אבל עוד מעט אולי מישהו יזהה. למה הוא משמש, מאיזה תקופה הוא, והיכן הוא נמצא. זהו, עכשיו כבר נתתי לכם רמז עבה, והידענים שביניכם כבר היו צריכים לדעת מהי התשובה. עד כאן השאלה. לפנינו שני אגני טבילה הנמצאים בבפטיסטריום, שהוא בית הטבילה, בכנסייה הביזנטית שנבנתה במאה החמישית לספירה. אנחנו כרגע בתוך הכנסייה, באולם התפילה מול האפסיס. כשהקירות משני צידי הכנסייה הם תוספות צלבניות מהמאה ה-12. שהפרידו בין שתי עזרות הנקראות גם סתראות מכל צד של אולם הכנסייה. שוב חזרנו לפסיפסים היפים שהיו בכנסייה וגם הופיעו בווילה הרומית שעוד מעט נראה את שרידיה. כן, אנחנו מתקרבים לווילה הרומית שנבנתה במאה השלישית לספירה, היא קדמה לבניין הכנסייה שנבנה, כפי שציינתי, במאה החמישית. הווילה הרומית הצטיינה באושר רב עם פסיפסים וכנראה הייתה שייכת לעשיר רומאי. הכנסייה והווילה ממוקמים ליד מחלף לטרון על הדרך לרמאללה. זה הפסיפס של הווילה הרומית, ממש נהדר. אבל יש פה בסביבה עוד כמה פסיפסים. כנראה שבכל התקופות הם עשו פסיפסים. בואו נראה עוד פסיפס אחד. הנה, איזה יופי. תראה, אתה רואה, כתוב פה משהו. אתה מזהה מה כתוב? את הפסיפס הספציפי ואת הכתוב בו אני לא מזהה. הביזנטים היו ידועים בכנסיות עטורות הפסיפסים שלהם. אני רק ממליץ לכל אחד שלא היה פה להגיע דרך מהירה, קלה ונוחה, גם מנחשון. ושאלתנו הבאה היא, מהו האתר הזה? למי הוא שייך? ולמה הוא משמש? אני מניח שרבים מביניכם כבר זיהו ומתקשרים אלינו. עד כאן השאלה. המבנה הלבן שלפנינו הוא אכסניית בית השלום, או מה שנקרא בית האום. שייך למסדר בית הרם, מסדר שמרכזו בבית לחם, שנזיריו עסקו ועוסקים בחקירת ארץ ישראל ומפקחים על האתר. יש המזהים את האתר עם העיר אמאוס, יחד עם עוד ארבעה אתרים נוספים. המבנה הוקם בשנת 1935. בין השנים 1948 ל-1967 שימש משכן למשקיפי האום, ומכאן גם בא כינויו בית האום. ומכאן לאתר הבא. שאלתנו הבאה לגבי המקום הזה שבו אנחנו נמצאים כרגע, מה שמו, לאיזה אתר הוא שייך ומאיזה תקופה הוא. צלצלו אלינו, ומי שעדיין לא יודע, אולי ניתן מבט קצת יותר.
הכניסה לאתר נראית משהו כזה. עוד מבט אחד יפה פה על הסביבה. בשלב זה אני מקווה שכבר יש לנו פתרון. עד כאן. לפנינו המצודה הצלבנית על גבעת לטרון. אנחנו נמצאים מעל אולמות האבירים שעל המבצר הצלבני שעל הגבעה. בניית המבצר הצלבני הסתיימה בשנת 1142. בנייתו ארכה כ-10 שנים. המצודה שלטה על צומת הדרכים החשובות שהובילו לירושלים. דרך אחת שלטה לירושלים דרך שער הגיא, דרך שהגיעה מיפו. הדרך השנייה שלטה לירושלים עברה דרך בית חורון ונבי סמואל. המצודה נקראת גם מצודת הגנב הטוב, קסטלום בוני לטרוניס, על שם הגנב הטוב שנצלב לצידו של ישו. הצלבנים קראו לה גם טרון דה שבליה, מבצר האבירים. המצודה מתפקדת עד שנת 1187, שנה שבה הצלבנים הובסו בקרב קרני חיטין לכוחות המוסלמים. המצודה חוזרת לידי הצלבנים אחרי חתימת חוזים עם פרידריך השני בין השנים 1229 עד 1244. אז הורסים אותם מוסלמים כיוון שהצלבנים לא עמדו בהסכם וניסו לחדש את המצודה. משעבר המבצר לידי המוסלמים נקרא המקום בפיהם אל אתרון. לפנינו משטרת לטרון. רחוק יותר אנחנו רואים את התנועה על הכביש המהיר לירושלים. כשמתחתנו רואים את הכביש הישן לירושלים, הכביש עובר מתחת למנזר. אנחנו מגיעים למחלף ונחזור חזרה למצודת הצלבנים. האתר שעכשיו אנחנו נמצאים בו, אחרי דרך ארוכה כמובן, מי שמזהה יתלפן אלינו ויגיד לנו מה זה. אולי אני אתן לכם מבט נוסף. תן לצופים את גובה המבנה. טירוף, טירוף, טירוף. לא מצליח עד הסוף להגיע. גבוה בשבילי. אתה חושב שעד עכשיו כבר הם זיהו את המקום? חייבים. אה? חייבים. בעיקר לפי הטבעות. לפי הטבעות. נתת להם רמז עבה כמו טבעת. טבעת עבה, צריכה להחזיק משהו חזק. טוב, עד כאן השאלה. זהו אחד מארבע מצודות טורקיות ששרדו מ-17 מצודות שנבנו ב-1860 על הדרך שהוליכה מיפו לירושלים. תגיד לי, מה אתה מתלהב? מה אתה מתלהב? די, זה הסוף, אנחנו לקראת הסוף, אז... אוקיי, יאללה, שחק אותה. ב-1857 נסללה הדרך לירושלים. עד הכיבוש הבריטי עברה דרך באוקף שממזרח למנזר ולמבצר הצלבני, ולא בעמק עצמו, כפי שהדרך עוברת היום. נקודה. זה כל מה שהיה לך להגיד. הטבעות, אתם רואים? הטבעות שאתם ראיתם. זהו, מה זה הטבעות האלה? הטבעות זה לקשור את הסוסים. ברצינות. ולמטה שמו את הקש ואת התבן ואת האוכל. על הדרגשים האלה? על הדרגשים, ובהזדמנות גם נתנו להם לשתות. ומה עשו האנשים בינתיים? האנשים הסתלבטו פה, נוף כזה. משגע, מים, ירק. תשמע, חן, אבל זה בדרך כלל זה סברס, מלון, מוסלמי. מלון יעני, מלון אורחים, לא? את החן עוד לא ראינו, אם אנחנו נרצה, נעבור ונראה את החן. אוי, גיליתי כבר את התשובה לשאלה הבאה. אז אם הוא כבר גילה, אפרים, אז אנחנו נגיד שיש ליד זה חן, ואנחנו נמצאים רגע, עדיין... רגע, זה לא החן? לא, זה לא החן. אני כל הזמן חשבתי שזה החן.
לא, גם נספר לצופים שאנחנו עדיין נמצאים על גבעת לטרון, ולידינו נמצא חן שעדיין אנחנו לא רואים אותו. גם לא נראה, כי אני רוצה הביתה. אתה רוצה הביתה, בכל אופן זו הייתה... חוץ מזה נגמרת לי הבטריה. אז אני פה... וגם נגמר החג. נגמר השידור. אתה לא נותן לי להגיד מילה. תגיד לי, את הסבובים, את הסבובים רואים בצילום? בכל אופן, החן, כולם מכירים את החן, מי שהיה לגבעה ורואה את הבית המאורך הזה שנמצא מבערך צפון לנו. ובמבנה הזה כיום שוכנים צעירים גרמנים שבאו ממניעים דתיים, נוצרים. בואי נה, מה אתה בורח? רציתי לצלם אותך. אוקיי, אתה רוצה לצלם. אין מה לראות, אני לא יכול לחדש שום דבר. איפה אתה? תעמוד רגע, נו, תעמוד. זהו. אבל אתה לא מגולח, מה יהיה? לא התכוננתי, אתה רואה שמפתיעים אותי ככה. זה הכל מאולתר. טוב, די, די, אתה כבר לא בתמונה, אתה יכול להפסיק לדבר. תראה להם איפה הם שיחקו הטורקים. ומה הם שיחקו? הטורקים שיחקו כדורעף? בדיוק, הנה. עכשיו נראה איך זה לצלם מתוך מכונית נוסעת וקופצת, ואם בכלל... בכלל אם זה אפשר מכונית, לראות קצת... זה מכונית אפשר? אתרים, מה אתה אומר? אתה יודע שאני הורדתי את הממוצע השנתי של רכבי נחשון, שנת 72 לעומת 86, 78, שאני רציתי לעשות. כן. טוב, אבל אתה... זה כרגע לשמשה כמה מפלגת. אבל בוא'נה, אתה קופץ, לא יראו כלום בצילום. אתה נוסע במשהו קפיצי, ברח. חוץ מזה, את הקוצים האלה זה לא מעניין לראות. או, הנה המשטרה. שימו לב, משטרת לטרון לפנינו, האתר המרכזי, אתר ההנצחה המרכזי, השריון. עם טנקה שרמן. טוב, מספיק עד עכשיו.